שיהיה מאוחר, שתיקח את עצמך בידיים ואת הגורל שלך. וגם את יקירתי לא פסחתי עלייך, לפני איפור, לפני אפל, לפני זוגות נעלייך. שימי לב לכותרות בעיתון שזרקת לרצפה. איך אתם לא מרגישים שמורחים אתכם? איך לא מתעופפים ראשים באוויר? איך אתם לא מבינים שדופקים אתכם סדיר? ומי משלם את המחיר? שנתיים שלוש, העיקר במסיבה מחר תדפוק את הראש. בינתיים הנבחר את הכיסא מחמם. לקראת הבחירות הוא דולה, הוא תולה כמה מילים מכובסות שנרקמות להבטחות שהוא לא יקיים. איך אתם לא מרגישים שמורחים אתכם? איך לא מתעופפים ראשים באוויר? איך אתם לא מבינים שדופקים אתכם סדיר? יש פתרון, הרי למדינה הזאת יש חזון, מדיניות של תמיכה, כלכלה בצמיחה. כשזה תקף לי יותר מעשירית אוכלוסייה, צאו לרחוב, אנחנו הרוב, יחד נדרוש מדינת